אהלן חברים, אנחנו בלב של הצפון הישן של תל אביב, ועד שיוצאת כאן דירה למכירה, אנחנו מתרגשים. אנחנו ברחוב שמואל הנגיד, רחוב קטן, שקט, לא שומעים פה כלום, ובואו נראה את הדירה. הדירה נמצאת בקומה ראשונה גבוהה, יש לנו כאן 2.5 חדרים, מבואה יפה בכניסה, סלון מרווח ועוד חצי חדר שפונה לעורף ירוק ושקט. בכל הדירה תקרה של 3 מטר, גבוהה מאוד, כמו שאנחנו אוהבים. בהמשך מטבח גדול, שירותים ומקלחת, ואחריהם חדר שינה מרווח ואינטימי. כל זה ברחוב קטן ושקט, דקה מגן העיר, מכיכר רבין, מאבן גבירול, מדיזינגוף, 10 דקות הליכה לחוף הילטון. צפון ישן במיטבו. רוצים לדעת עוד? דברו איתי.